הברירה שלך תיפרד ממך. מה תעשי? שתשמי שיר שאת ממש אוהבת. מה תעשה ברגע שמחה גדול? מה תעשי שאת מבינה שעצוב לך? נעצור הכל! ונדליק סיגריה. בדיוק שהתחלת להרגיש עצב מתוק, וברגעים שהיית מסופקת, בזמנים של אושר והתרגשות, נעצור הכל. נדליק סיגריה. מה תעשה בשביל לנוון מחשבה? מה תעשה כדי לדכא הרגשה? מה תעשי כדי לא להעצים את הרגע? גם לי.